תחליטו מהר, אחרת לא יישאר. טלפון. אחד בכל ארוחת ילדים במקדונלדס. יש הרבה יותר זמן. מאמה. שיחות. בריאות זה דנון ששטראוס. דיינרס. דיינרס, משווק בלעדית על ידי קל. עם עד 99 שקלים ו90. כל החנות, רות סוף. הוא קל לי. קל גרון וקל בגרון. כל אחד יכול להתעשר. הוא 199. הלו, אני טועה. בי בזק, עד שניפגש. כל תופעות ההצטננות, אף סתום, נזלת, חום וכאבים. אקמוליקולד, לכל האפשים שיש. ריקוד! Am I okay? חדש, MIOK, הפורטל המוביל לאורח חיים בריא. חנות ב-19 שקלים ו90 עד 79 שקלים ו90. כל החנות, רות סוף. מילקי שוקו תפוז. קליניק, המסייע בהפחתת עיגולים שחורים ונפיחות באזור העיניים. מקרר שרפ הייבריד, 4 דלתות. תדע כמו חטיף אפוי. וואלה. קפי רד מוג, טעם טטרד גאם. מהר, לפני שהם עפים. סלקום, ככה זה כשאוהבים. מחסל גם את השומנים הקשים ביותר. מדהים. אג'קס פרופשיונל ספרי, מהעוצמה הכפולה. נסו ויבחכו. שופרסל בסך 200 שקלים מתנה. הכי טוב, הכי פשוט. מוטו קרייזר, משקף את הסטייל שלך. הלו מוטו. קפי רד מוג, טעם טטרד גאם. לא יכול לנטוש את ההר הזה. בופור, בבתי הקולנוע. צבע מלא חיים. לא אוהבת קסקסים, אוהבת צבע. טוב, פסטרמה עם זיתים ורק 1.5% שומן. עוף טוב, כבר עשי טוב. חיות החובש או הפרמדיק במוקד. מגן דוד אדום, ארגון ההצלה הלאומי. קנו מזרן זוגי היאט וקבלו מיטת קנזס מתנה. טל גרופ מעמידה לבעלי העסקים בישראל חמ"ל פיננסי לעסקים קטנים ובינוניים. כוכבית 2241. רקים, זכרו, מטרת הטיפול היא לעצור את הדימום מהר ככל האפשר. מחזקים את העסקים, מחזקים את ישראל. תודה רבה. 5 כוכבים סופירייר. קלאב הוטל.